נו, אז הוא היה צהוב? היא הייתה צהובה, כן. היא הייתה צהובה? היא רוצה תשומת לב במקומות מסוימים? נכון, היא מאוד חברותית, כולם אוהבים אותה. הנה זו לא תשומת לב. עכשיו, מה אם אני, בראש שלי? אני נותנת לה תשומת לב, כאילו זה... רגע, היא מאוד חברותית, כולם אוהבים אותה, זה היה כתוב גם בספר? כן. מאוד חברותית, כולם אוהבים אותה? וזה פוגע ב100% מכל אלה שהם צהובים? בגדול כן. תלוי בתקופת זמן. יש אנשים שיכולים מאוד לאהוב אותו בתקופה של החטיבה, אבל בתקופה של התיכון לא. וההפך, יש אנשים שמתגייסים לצה"ל, לא סובלים אותם ואהבו אותם לפני, אז הם צהובים. האם הצבעים יכולים להשתנות בכל רגע? אני מקבל את זה, היא צהובה, הם יכולים להשתנות? מי אחראי על הצבעים? מי צובע אותם? זה הוא כתב את זה בספר שלו עם הצבעים? לא. או שאת זה הוא שכח להגיד לנו מי צובע אותם? לא. הוא הביא לך את הפלטה של הצבעים ולא אמר לך איך צובעים? זהו, אז אני כאילו יכול להיות שאני צובעת את כולם בראש שלי. אבל תכלס אם זה עובד, אז זה עובד, אבל... איזה צבע דרך אגב הוא הסופר? הוא לדעתי כחול, אם אני לא טועה. לא, הסופר שלה מאוד מפרט, אז זה מאוד הגיוני. כן. כן, כולם אוהבים לפרט. אבל את מבינה שאשר נגיד את נאחזת במשהו, דרך אגב זה קיים במלא תיאוריות של אנשים שמגלים בעניינים, גיליתי שהעולם תדרים, הוא בתדר X, היא בזה, אלה האלפא, אלה הדמה, אלה כל מיני דברים כאלה, אנשים נאחזים בתיאוריות שהם מפתחים. התיאוריות האלה פוגעות, מה זה פוגעות? כאילו יש דברים בתיאוריה, אבל יש דברים בתיאוריה כמו בכל דבר שיש. כמו בכל דבר, כן? כל דבר שאני אגיד, בסוף אנחנו נמצא איזשהו הקשר. אז בקטע שלה הוא אדום, הוא צהוב. כמו בשלך. מה זאת? התיאוריה שלך. התיאוריה שלי מה? שהכל אחד וזה. כן, התיאוריה שלי נגיד אין הבדל בין דברים בכלל, אבל בתיאוריה שלי זה לא רק אין הבדל, אני גם הכי מבדיל בעולם. אני יש לי תיאוריה מחוץ לתיאוריות, למה? כי אני לא נאחז בתיאוריה. אני כל הדיבור מצליח לגמד, זאת אומרת, מי שרוצה להבין את התיאוריה שלי יצטרך לדבר איתי בלי מילים. מי שרוצה להבין אותי לא יצטרך לדבר איתי מילה. המילים שהוא ידבר איתי זה המילים שכאילו כבר אני אראה אם הוא נמצא בכלום או לא בכלום. הבנת? אז נגיד עכשיו אנחנו מסתכלים על בן אדם, אנחנו רואים הוא צהוב, הוא אדום, ואז הוא משתנה לנו. נו, אז מה התיאוריה שלך עשתה לך חוץ מלהכניס אותך לתוך תיאוריה? זה ספר פסיכולוגיה או זה ספר כלא? כלא פסיכולוגי. תשמע, אני חושבת שפשוט זה עוזר לאנשים כזה להתמודד עם האנשים שנמצאים מסביבם. עזר לך או לאנשים? וזה עזר לך? לי זה עזר. מעולה. אני יודעת איך לאכול אותם. מעולה, נכון, יכול להיות דרך אגב שזה עזר לה. כדי לדעת איך לפרש משהו שהיה קשה לפרש אותו. נכון. אבל אז בין כל הסקרים האלה זה באמת עכשיו איזה משהו ש... כאילו,